ב-16 ליולי 1969 מיליוני אנשים ברחבי העולם ישבו דבוקים לטלוויזיה וצפו באחד מהאירועים הגדולים ביותר והמדהימים ביותר בהיסטוריה. הם צפו בלייב בדרכה של אפולו 11 אל הירח. כן חברים וחברות, כולנו כבר שמענו מתישהו על הנחיתה לירח, זה לא דבר חדש. אבל אם אי פעם ישבתם ואשכרה חשבתם עד כמה מטורף הדבר הזה שבני האדם הגיעו לפה, לירח שאתם רואים כל פעם שאתם מסתכלים לשמיים בלילה. אנשים הלכו על הירח, אשכרה הלכו שם, פיזית היו שם, זה לא נתפס, באמת שלא. ואם אנחנו הולכים ללמוד הכל על הסיפור המטורף, איך זה קרה ולמה, וגם נלמד על כל מיני דברים הזויים שקרו בדרך, כמו הדרכים המאוד מאוד מעניינות בהם ימנו אסטרונאוטים. אז איך בני האדם הגיעו לירח, עשו את הבלתי אפשרי, ואיך ריב ענקי בין שתי מעצמות ענק התחיל את הכל? מה נשמע חברים וחברות יפים ויפות, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש על הידעתם. והיום אנחנו הולכים לחקור את הסיפור שלדעתי הוא הדוגמה המושלמת לתעוזה אנושית. סיפור על רעיונות מדהימים, ואם אנחנו כבר מדברים על רעיונות מדהימים, אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על שוקו. ואתם בטח שואלים את עצמכם, נועם, איך שוקו קשור לנחיתה לירח? תקשיבו טוב. מההמצאה של הנורה ועד לנחיתה לירח, כל דבר מדהים שהאנושות אי פעם עשתה התחיל עם דבר אחד פשוט, וזה רעיון. רעיון פשוט יכול לשנות את הכל. ומה אם אני אגיד לכם שלכם, חברים וחברות, יש את האופציה לשנות את הדרך שבה אתם ואני שותים שוקו? כן, כולנו אוהבים שוקו, מי לא? ויוטבת היקרים החליטו לצאת מחוץ לקופסה ולתת לכם, כן, אתה שצופה עכשיו בבית, לך יש את ההזדמנות לבוא עם ההמצאה המושלמת בשביל לשדרג את חוויית השוקו של כולנו. כן חברים, תכירו את הרעיון ידע, המקום שנותן לכם לחשוב על רעיונות חדשים. אתם יכולים לחשוב על כל דבר שקשור לשוקו, לדוגמה איך אני רוצה לשתות את השוקו שלי. אני הייתי רוצה מכל שוקו שיכול להיות מתחת למים כדי שאני אוכל לשתות שוקו עם המגלודון במעמקי הים. כן, אני לא יודע אני לא יודע כמה זה אפשרי, אבל העיקר הרעיון, אתם מבינים? אתם הצופים היקרים שלי, אני יודע שאתם חכמים ואף אחד לא יכול לחשוב מחוץ לקופסה יותר טוב ממכם, אז זאת באמת פעילות מאוד מאוד מגניבה של יוטבתא שנותנת לכם את המקום להביא את הרעיונות שלכם. מוזמנים להיכנס לאתר לרעיון ידע, לינק כמובן בתיאור הסרטון ובתגובות. וזה עוד שוקו, נו באמת, מה, מי לא אוהב שוקו, אוקיי, נכון? זה כאילו משהו אוניברסלי שכל בני אדם אוהבים, נכון? אני בחיים לא דיברתי עם מישהו שאמר לי שהוא לא אוהב שוקו. יש לכם עד 29 לחודש, אז זה בדצמבר, להגיש את הרעיונות, אז צאו לדרך חיילים, תשתגעו, תחשבו על כל הרעיונות הכי מגניבים והכי מטורפים שיש לכם, לכו על זה. אז זאת ההזדמנות שלכם להשפיע על החיים האמיתיים ועל איך אנשים שותים שוקו. אז יאללה, בוא נמשיך ונלמד על האנשים שבלי שום ספק השפיעו על החיים האמיתיים והנחיתו בני אדם על הירח. הסיפור שלנו מתחיל במלחמה הקרה בין ארצות הברית לברית המועצות לשעבר. שתי מעצמות ענק באותה תקופה, המעצמות הגדולות ביותר בעולם. באותה תקופה כמובן, מדובר פה במלחמה קרה, זאת אומרת לא באמת מלחמה של הרבה אלימות וקרבות. זה היה יותר בסגנון של כל מדינה ישבה בכיף שלה וניסתה להוכיח למדינה השנייה שהיא הרבה יותר טובה ממנה. אז הרוסים והאמריקאים החליטו משום מה שאין דרך יותר טובה להסכים מי טוב בין השניים מאשר לעשות מרוץ לחלל. כי למה לא? משעמם לכם בכדור הארץ, אז יאללה, לכו לחלל. וככה מתחיל קרב מוחות לכל דבר. בשנת 1955 שתי הארצות הכריזו כי הם יעשו משהו מהפכני וישלחו את הלוויין הראשון לחלל. הסיבוב הראשון הלך לרוסים שהצליחו להקדים את האמריקאים ולשלוח את הלוויין הראשון ששוגר על ידי בני אדם לחלל, ספוטניק 1. נקודה אחת לרוסים. הסיבוב השני התחיל כמה שנים לאחר מכן, בשנת 1961, והפעם עולים רמה, ממש ממש עולים רמה, ותאמינו לו, הגיע הזמן לעשות את מה שבמשך ההיסטוריה נחשב כבלתי אפשרי ולשלוח בפעם הראשונה בן אדם לחלל. רוב האנשים יודעים מי הגיע הראשון לירח, אבל האם אתם יודעים מי הגיע הראשון לחלל? גם את הסיבוב הזה לקחו הרוסים כשהם שלחו את יורי גגארין, שהוא היה 1.57 מטר מסתבר, קומפקטי בחללית, והוא עשה את הבלתי אפשרי והפך לבן אדם הראשון בהיסטוריה ששהה בחלל, והראשון בהיסטוריה האנושית שהסתובב סביב כדור הארץ. תחשבו על זה, במשך ההיסטוריה אנשים בקושי הבינו מה זה החלל. במשך השנים, מהאדם הקדמון ועד לא מזמן, אנשים הסתכלו על השמיים והחלל מרחוק ולא האמינו כי יום אחד יהיה אפשר להגיע לשם. והיום הזה הגיע, בני האדם כל כך התקדמו, והרעיונות המדהימים שלהם הובילו אותם מחוץ לכדור הארץ. באותה שנה השלימה החללית שלו את ההקפה סביב כדור הארץ, וזה נראה כאילו הרוסים מנצחים בלי בעיה במרוץ החלל המטורף. ולפני שממשיכים, רק שתדעו שבזמן שהסרטון הזה עולה, אני כבר בחול, מצלם לכם ולוג מטורף במדינה שאתם בחיים לא תעלו עליה, אתם מוזמנים לנסות לנחש בתגובות. מדינה מטורפת לגמרי, אני לא חושב שתעלו על זה, אני לא יודע אם אתם בכלל יודעים אם המדינה הזאת קיימת, אבל אם אתם כן מסוקרנים ואתם רוצים לדעת איפה אני אעלה עדכונים כל יום בסטורי שלי באינסטגרם, נועם.אמיר. אז אם בא לכם לראות איפה אני לפני שאני אראה פה ביוטיוב, לפני הוולוג, בואו נמשיך.
נמשיך. אז מה בני אדם לא עשו כבר? הם שלחו לוויינים לחלל, הם שלחו בני אדם לחלל. מהי המטרה הבאה? מהי המטרה הבאה הגדולה? זו השאלה ששאלו כולם. והמטרה הבאה היא כל כך מטורפת, ואתם כבר כנראה יודעים מה היא תהיה. זאת הכותרת של הסרטון. ובשביל להשלים את המטרה, היו צריכים את כל הגאונות והרעיונות הטובים ביותר של המין האנושי. כי המרוץ מתחיל, חברים וחברות, אפילו לא הייתי אומר המרוץ לחלל, המרוץ לירח. הנשיא האמריקאי ג'ון קנדי נאם לפני הקונגרס על היעד הגדול מכולם להנחית אדם על הירח ולהחזיר אותו לכדור הארץ בשלום. במילים שלו, הוא המשיך ואמר כי זה אתגר שהם מוכנים לקבל והם לא עושים את זה בגלל שזה קל, הם עושים את זה בגלל שזה קשה ומאתגר. Challenge expect. challenge accepted. כאילו מדובר פה באתגר פשוט, כולה להעיף מישהו באוויר ולהנחית אותו על הירח, כולה לעשות משהו שאף אחד לא יודע אם הוא בכלל אפשרי ולא עשו אותו במשך ההיסטוריה אף פעם בקטנה. הדבר הזה נשמע כמעט בלתי אפשרי, אבל בשביל לעשות את הבלתי אפשרי תמיד חייבים משהו אחד, תוכנית. וככה התחילה תוכנית אפולו, ששילבה את מיטב המוחות כדי לנצח את הרוסים, והכי חשוב, אפילו באמת עזבו את המלחמה בין שתי המעצמות, הכי חשוב למתוח את גבולות המין האנושי ולשנות את ההיסטוריה. עכשיו, להנחית את האנשים על הירח זה אולי נשמע פשוט, טוב, על מי אני צוחק? זה זה בכלל, בכלל, בכלל לא נשמע פשוט. וזו הייתה כמו חידה אחת גדולה. המהנדסים והמדענים האמריקאים היו חייבים לעשות כל כך הרבה הכנות מראש, לחשוב מחוץ לקופסה ולהבין אם זה בכלל אפשרי עם הטכנולוגיה שיש להם. ולא רק לוודא שזה אפשרי, לוודא שזה בטוח. כנראה שזה היה אפשרי פשוט לשלוח את האסטרונאוטים בום לירח, אבל זאת לא המטרה. המטרה היא לעשות את זה בטוב, בביטחון, ולהחזיר אותם בחזרה בשלום. בגלל שזאת הפעם הראשונה שהולכים לעשות דבר כזה, היו הרבה שאלות. איך כדאי לשגר את החללית? אולי תיסע ישירה לירח? כאילו מדובר פה בטיסה ישירה מישראל ליוון. האם בני האדם יצליחו לשעות בחלל לתקופה ממושכת? האם זה בכלל אפשרי? חשוב להבין, כוח המשיכה, שבזכותו אנחנו לא עפים באוויר כמו בלונים, הוא גם אותו כוח שמושך אותנו אל כדור הארץ. ובשביל להתגבר על הכוח הזה, הם היו צריכים להמציא חללית שתטוס במהירות של עשרות אלפי קילומטרים לשעה. בעזרת טילים ענקיים, ובשביל להגיע לירח, צריכים טיל עוד יותר ענקי. זה באמת מדהים מה שהם תכננו שם. הם ישבו וחישבו ותכננו, גייסו אסטרונאוטים ואימנו אותם בסימולציות וגם במטוסים כדי לשמור על מיומנות הטיסה. והנה עוד משהו מגניב שהם עשו, תאמינו או לא, כדי לאמן אותם בהליכה במקום עם כוח משיכה נמוך, נתנו להם ללכת על הצד כשהם קשורים עם חוטים. משהו הזוי. זה נראה האמת מטורף לגמרי. ועד היום מאמנים את האסטרונאוטים בהרבה דרכים מאוד מגניבות, כמו לדוגמה מתחת למים, וככה הם יכולים להתאמן לפני היציאה שלהם לחלל. בנוסף, מה יקרה במקרה של תקלה? הם היו חייבים להיות מוכנים לקראת כל דבר. תחשבו, אם אתם נתקעים אי שם בחלל, זה נראה לי הדבר הכי מפחיד שיכול לקרות לבן אדם. זה לא כמו פה, שאם קורה לכם משהו אתם יכולים לנסות לברוח, להתקשר למשטרה, למישהו שיבוא לעזור לכם. שם אם קורה משהו אתם תקועים באמצע שום מקום. וגם אם אתם יכולים לתקשר עם כדור הארץ, מה יקרה? יביאו אנשים אליכם, אתם תקועים באמצע שום מקום. ליטרלי באמצע שום מקום. אם חשבתם שבדבר סערה הוא באמצע שום מקום, להיות תקוע באמצע החלל, זה באמת להיות תקוע בשום מקום. לא קרוב לשום מקום אחר, תקוע אתה באמצע החלל האינסופי. וזאת הסיבה שבתור מהנדס אתה ממש ממש לא רוצה שתהיה תקלה בחללית, ובטח שלא כשיש עליה אנשים. וזה גם לא עוזר שהמרחק בין כדור הארץ לירח הוא כ-384,000 קילומטרים, שזה קשה לתפוס כמה רחוק זה. דיברנו על הרקע, דיברנו על התכנון, ועכשיו הגיע הזמן לדבר על אפולו 11 ועל הנחיתה על הירח. בואו נתחיל, בואו נמשיך. זאת אומרת, אני כבר אני כבר מתרגש. התאריך, ה-16 ליולי 1969, וזה כאילו העולם נעצר. מיליוני אנשים ברחבי העולם באו בטלוויזיה שלהם כמו מאופנטים במטרה לראות את הדבר הבא. דבר שלא יחזור בהיסטוריה. בני האדם הראשונים שינחתו על הירח. כן, כן, חברים, אחרי הרבה תוכניות והרבה חלליות ששוגרו לחלל, עכשיו הגיע הזמן, הגיע רגע האמת. החללית, אפולו 11, משוגרת לחלל, כשעליה נמצאים שלושה אנשי צוות. טייסים מומחים, ביניהם ניל ארמסטרונג, המפורסם, שהיה מפקד המשימה, מייקל קולינס, טייס תא הפיקוד, ובאז אלדרין, שהיה דוקטור למדעים, וטייס במלחמת קוריאה, במהלכה הוא הפיל מטוסים. בחורים רציניים, בואו נגיד ככה, לא כל אחד יכול להיות אסטרונאוט. אתם לא יכולים פשוט לבוא ולהגיד לנאסא, שומעים שנייה, משעמם לי. מה הסיכויים שאתם נותנים לי ג'וב בתור אסטרונאוט? זה פחות עובד ככה. ושלושתם היו מוכנים פיזית ומנטלית, והיו מנוסים בטיסות קרב וגם בטיסות בחלל. הגיע הזמן. החללית נכנסה למסלול סביב כדור הארץ, ולאחר מכן יצאה לנתיב הטיסה על הירח.
בערך כמו שאתם יושבים במטוס ואתם רואים את המפה הזאת עם החס לכיוון היעד שלכם, רק שההבדל הקטן פה זה שאם אתם טסים מישראל לניו יורק לדוגמה, המרחק הוא 9,000 קילומטרים, והמרחק בין כדור הארץ לירח הוא יותר מ-300,000 קילומטרים, אז כן, הייתי אומר שמסע לירח הוא טיפ-טיפה יותר אקסטרים. בסופו של דבר, החללית בעזרת תכנונים רבים וחלקים רבים שהתפרקו ברגע הנכון ועשו את מה שהם צריכים לעשות, אפולו 11 נכנסה למסלול הירח ובילתה שם בכיף של 24 שעות. בזמן שהאסטרונאוטים בצ'יל שלהם יושבים להם בכיף עם הנוף של הירח וכדור הארץ מרחוק. ואז הגיע הרגע, רכב הנחיתה בו ישבו ארמסטרונג ואלדרין נתנתק מתא הפיקוד הראשי מהחללית. בשעה 4:18 דקות אחרי צהריים נחת רכב הנחיתה על הירח וקובל הדיווח הראשון מבני האדם על אדמת הירח. יוסטון, היית נחת. לאחר מכן הגיע הרגע שלא משנה כמה אני אנסה לדמיין אותו בראש, אני לא ידע אף פעם איך זה ירגיש. כל עוד אני לא אהיה בחלל, אולי יום אחד. ניל ארמסטרונג ירד מהסולם של רכב הנחיתה ודרך בפעם הראשונה של המין האנושי על אדמת הירח. זהו צעד קטן לאדם, הוא אמר. קפיצה גדולה לאנושות. משפט שכולנו מכירים, וכן, הוא הגיע משם כמובן. שני האסטרונאוטים הלכו להם על הירח כאילו מדובר פה במשחק מחשב, קיבצו להם בכיף, ריחפו להם על הירח, נראה די כיפי, בזמן שסופים בהם מיליוני בני אדם מכל אזור בכדור הארץ בהתרגשות, חוץ מהרוסים שאני מאמין שהם פחות התלהבו, פחות התלהבו ממה שהאמריקאים עשו. זה לא פייר, אני רוצה להיות על הירח, אתם יודעים איזה קליק בייט מטורף זה להיות על הירח? מיליון צפיות בדוק. תחשבו איזה מטורף זה, בטח תחושה הזויה לראות את כדור הארץ מרחוק. לראות את כל הכוכב שגדלת עליו, שגרת בו, שהמין האנושי דרך רק עליו מאז שאנחנו בכלל בני אדם. בתכלס, אנחנו היצור החי הראשון, כפי שידוע לנו, אולי יש איזה חייזר שמסתובב לו שמה, אבל זה מדהים איך בני האדם פשוט שברו את הגבולות. יצאו מהכוכב שלנו, דרכו על הירח, ויצאו מגבולות כדור הארץ. זה דבר שהוא בכלל לא מובן מאליו, ואף אחד לא עשה את זה לפנינו, לפני בני האדם. זה עוד יותר לא יאמן שהם הצליחו לחזור לכדור הארץ בשלום, וכל צוות, אפולו 11, חזרו בחזרה בכיף שלהם לכדור הארץ. וזה נותן לי הרבה שאלות לגבי העתיד. מה היעד הבא? מה הדבר הבא שבני האדם יעשו שישבור את הגבולות? הדבר הבא שעולה לי לראש זה כמובן המסע למאדים, להנחית את בני האדם על כוכב הלכת הרחוק, והמעניין הזה, שנראה כמו טאטווין מסטאר וורס. תגידו לי, שלא היחידי שחושב ככה? עכשיו כמובן, נכון להיום זה לא קרה, ומסע למאדים הביא איתו הרבה אתגרים קשים מאוד, כמו העלות הגבוהה, הזמן הרב והמרחק, ועוד הרבה בעיות טכנולוגיות רבות, אבל זה כל הכיף, זה האתגר. וכמו שפעם אנשים לא האמינו שזה יהיה אפשרי ללכת לחלל, ובטח שלא לדרוך על הירח, ובני האדם עשו את זה, אנחנו בני האדם מתוחכמים ויש לנו רעיונות לא רעים, אם זה רעיון לשוקו ועד רעיון על איך להטיס חללית. ככל הנראה, כמו שהצלחנו להתגבר על אתגר הירח, אנחנו גם נצליח להתגבר על אתגר המאדים. זה היה הסרטון של היום, ועכשיו אני מפצה אתכם, שאלה יומית. מה התאריך שלך? 24 לאוקטובר? כן, כן. מה אתה הולך לעשות בצבא? אני לא יודע עוד אם אני יכול להגיד, אין לי מושג, אבל מה שאני יכול להבטיח לכם זה תפקיד כל כך מגניב, ואני פתאום קולט שאני ממש בקרוב מתגייס, שזה כבר די מטורף לחשוב על זה. אפשר להיות בסרטון? בטח שכן, מפנק אתכם. יש לך נעלי בית? לא. רק ללוזרים יש נעלי בית. מתי יש סרטון על מעמקי הים? יש לי רעיון מטורף, כבר תסריט לסרטון על מעמקי הים, אני אעשה אותו בשנייה שאני חוזר לישראל. זה היה הסרטון של היום חברים וחברות, אני אשמח אם תפרגנו בלייק. בזמן האחרון הצפיות, לא משהו, לא רק לי, אני רואה לכל יוטי בישראל יש ירידה, או שרק לי. זהו, האם זה סוף הקריירה שלי? כמובן שאני צוחק, אני בחיים לא אעזוב אתכם, ואני בחיים לא אעזוב לשום מקום. מוזמנים לפנק בלייק בשביל לעזור לסרטון להגיע למומלצים, ולהירשם, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים, ואני כבר בשנייה שאתם רואים את זה, אני כבר בחול. בכיף לי ובהנאה. אז קדימה, תעקבו באינסטגרם, ביי ביי. תודה רבה שהייתם פה חברים וחברות. לא לשכוח, לינק בתיאור הסרטון לרעיון ידה. מוזמנים לחשוב על כל הרעיונות היצירתיים והמטורפים ביותר שיש לכם, ומוזמנים להיכנס לאתר. תודה רבה לכל התמיכה, נתראה.